זה שיר שנכתב בעקבות הסרט מחבואים של מיכאל אנטקה, שממליץ לכם לראות על, על משהו כמו רגשות האשמה של הצרפתים לגבי הכיבוש האלג'ירי. הוא מספר על מישהו שמקבל מכתבים, עורך בהוצאת הספרים שמקבל מכתבים, ומנסה להבין מי שולח לו את המכתבים, והוא מאשים חבר שלו שהוא גדל איתו בילדות, שהוא היה אלג'ירי, שהוא מנסה לסחוט אותו, וכל הסרט הזה, אני לא אעשה לכם ספוילרים, אבל כל הסרט הזה מדבר על הרגשות אשמה, אין ברגע אחת אלימות, ויש רק מה שאנחנו משליחים על האחר. אז החלטתי לכתוב שיר, וקראתי לו, אכבד את ליבו ולא שמע אליהם. קשה לי לקרוא בישיבה, אני אולי אחרי להשתחרר עם זה. אני הבעיה שלכם. אני הבעיה שלכם. אני הבעיה שלכם. בנוי מהפחדים שלכם. תמצית של פחד, חרדה ודאגה. לא נקלט לגמרי. לא יכול לגמרי לקלוט את קליטתכם. אני הדמוגרפי. תספרו אותי בשטר של כסף משומש. אל תאבדו אותי ברחוב מלוכלך, לתוך פשע שמיד בלשונכם יהפוך לציר הרשע, בתוך פשע, רשע. אני האף הארוך, החזה השעיר, הקפיה והרעלה. וכשתעיפו, תמחצו, תפשיטו אותי במחסום, כדי שלא יהיה אדונכם, ממכם, נינכם, עונים, ילדיכם. תגלו. אוויר, ללא אישיות או כוונה או תכונות. אני הבעיה שלכם, בנוי מהפחדים שלכם, תמצית של פחד, חרדה ודאגה, לא נקלט לגמרי, לא יכול לגמרי לקלוט את קליטתכם. אני הדמוגרפית, תספרו אותי כשטר של כסף משומש, אל תאבדו אותי ברחוב מלוכלך לתוך הפשע, שמיד בלשונכם יהפוך לציר הרשע. אני האף הארוך, החזה השעיר, הרעלה והכפייה, וכשתעיפו, תמחצו, תפשיטו אותי במחסום, כדי שלא יהיה אדונכם, ממכם או נינכם. תגלו אוויר, ללא אישיות או תכונות וכוונה. תודה רבה.